בעזרת השם, בשם השם נעשה ונצליח, אנחנו לומדים לכבוד השם יתברך, לעשות נחת רוח על השם יתברך, בעזרת השם, שיהיה לעילוי נשמת כל הנפטרים, לעילוי נשמת כל הנרצחים מהשביעי לאוקטובר עד היום, שיהיה בעזרת השם לרפואת כל הפצועים, להצלחת חיילינו, שיחזרו בעזרת השם בריאים ושלמים הביתה, שהמלחמה הזאת תיגמר כמה שיותר מהר, ושאויבינו ייפלו בעזרת השם, ידבר שוננו תחתיהם בעזרת השם, ויתרנו בכתר ישועה ובעטרת ניצחון בעזרת השם. כל זה בזכות מה? היום אנחנו נלמד נושא מאוד מאוד מיוחד, heute werden wir ein Thema ansprechen, das mit der Parasha auch zu tun hat natürlich, aber das Thema wird sein heute מידת, מה אתם חושבים? מידת הכעס. למה דווקא הדבר הזה? מידת הכעס ist also der Jezorn, כן? Die Wut ist eine Eigenschaft, die alle betrifft. כן? יש מידות שמה, לא מדבר אליי, אני לא כזה. כל אחד יש לו כעס באיזשהו רף מסוים. Jeder hat eine Wut in einem gewissen Grad, ja? יש פה כמה שאלות שאנחנו נשאל בעזרת השם יתברך. ונענה על כולם בעזרת השם יתברך, אני מקווה שאנחנו נקווץ את זה בתוך 50 דקות, מה שנשאר לנו. טוב, שאלה, מה אתם חושבים, את מי הקדוש ברוך הוא אוהב? שאלה, שאלה הבאה, יש מושג שקוראים לו שם מפורש, שמעתם על זה? יאס תפרגיס, ואליפת השם. אז ואם ליפת השם, ואם ליפת השם. Und es gibt den heiligen Namen Gottes, mit dem zum Beispiel Moshe angewendet hat, um den Mitzri zu töten, damals. יש מושג שצדיקים, כמו משה רבנו, שהיו הורגים אויב, לא עם חץ, לא עם חרב, לא עם כלום, שם מפורש, אומרים שם השם, יש שם נוסח פורמל כזה, אומרים אותו, הבן אדם הזה נהיה גל עצמות, או שהאדמה פותחת אותה ונבלע הבן אדם, כמו שראינו במשה אצל במצרים, כתוב, ויח את המצרי ויתמנהו בחול. איך? בשם המפורש. לא הרביץ לו, לא כלום, שום דבר, כן? למי נמסר הכוח הזה להשתמש בשם המפורש בשביל לעשות כזה דבר? כמובן, זה לא בשביל שבן אדם מפריע לי, אלא בן אדם שעשה דבר לא טוב, אז לא טוב במובן של רצח, רצח גוף, רצח נפש. מה זה רצח נפש? אנחנו קראנו שבוע שעבר את עשרת הדיברות בשבת. יש שם דיברה אחת, סקיפטות, אין גיבות, דסייסט לא תגנוב, תודה, סניחת שטיל. מה זה לא תגנוב? לא תגנוב בסופר, מתכוונים? לא. זה מובן שאסור, זה... תורה לא מדברת לאנשים כאלה, אלא מה? לא תגנוב הכוונה, לא תגנוב את הנפש. איך קודמים נפש של בן אדם? Wie raubt man den Geist des, das Geist des Menschen? איך עושים את זה? אונס למשל. אנס את הבחורה, מה שעכשיו הולך בעזה, צום בישפל, זה קטסטרופה. זה לא רק בחורות נאנסות, אלא גם גברים, שתדעו, כן? זה לא רק אישה, גם גבר. אלה שטופי זימה, הם ידועים כאנשים שאין להם הבדל. אישה כזאת למשל, גונבים לה את הנפש לפי דין תורה, לפי... דין של השבע מצוות בן אנוך, של הגויים אפילו, חייב מיטה. אותו בן אדם, אסור לו לחיות רגע. לכן, אבל שאנסו את דינה, אחות של השבטים, שמעון ולוי הלכו, הרגו את כל העיר שכם. 24 אלף איש, שחטו את כולם. תוך לילה אחד. שני ילדים בני 15. יעקב כעס עליהם, מה עשיתם? שברתם ואתם אלה, לא. אחי זונה יעשה את אחותינו? מה, אחות שלנו חלילה זונה? הם גנבו לה את הנפש, ילדה בת 6, היא גמורה. היא גמורה. היום יש טיפולים, היום יש NLP, יש EMR, יש זה, טראומה וזה. אז מה היה כאלה דברים? מה פתאום? היה אמונה וזהו, שם היו מסתדרים. אבל עדיין, יש לזה דין. זה לא תגנוב למשל. עכשיו, גם בבלים אפשר לקרוא בנפש של האדם? אם היית יודע, אחי, מילים, אתה יודע מה ההבדל במילים? לבין חצים? Was ist der Unterschied zwischen einem Pfeil und unserem Mund?
עם חץ, אתה פוגע מרחק מסוים, נגיד 200 מטר, וזהו, לא יותר מזה. מילים, אתה אומר מילה פה, באמריקה אתה משמיד משפחה. מבין? זה ההבדל. עם מילים זה מסוכן מאוד. ובעיקר שבן אדם כועס, בעיקר שבן אדם כועס, זה מאוד מסוכן. אז, ואמון זה פאגיס, את מי הקדוש ברוך הוא אוהב? מליב את השם, ואם ist es erlaubt oder ist autorisiert, die heiligen geheimen Namen Gottes zu anwenden, um etwas zu vollbringen, um Wunder zu vollbringen. שאלה שנייה, איך יכול להיות כזה דבר שבן אדם יעשה אלפי מצוות ויעשה תשובה, וברגע אחד הכל יכול למחק? איך זה יכול להיות? Next frage ist, wie kann es sein, dass es so eine Möglichkeit gibt, so eine Realität gibt, so eine Tatsache gibt, dass ein Mensch, שער הזריזות, כל הכבוד. Wie kann es sein, התקשרתי לתבור, ועשר דקות בא, כל הכבוד. זה ילד שאוהב תורה, כל הכבוד. Wie kann es sein, dass ein Mensch so viele tausend מצוות macht und תשובה macht und in einem Moment kann alles verlieren. Wie kann das sein? Nächste Frage. Was ist die Wurzel von der Wut? מה השורש של מידת הכעס? שאלה. אבל בנושא הזה אנחנו, בעזרת השם, נדבר היום בעזרת השם, ובעד בעזרת השם über diese Themen berichten, sprechen. פרשת משפטים. פרשת השבוע, פרשת משפטים, פרשה שיש שם 53 מצוות, רק בפרשה הזאת, בין אדם לחברו. בין בין אדם לבין אדם. 53 מצוות haben wir in dieser Parasha, die mit der Zwischenmenschlichkeit zu tun haben. מה אנחנו אומרים בכל יום בתפילה? הכי ידוע. מה גם? וידוי, נכון? אנא, וידוי אומרים. אנחנו, מה זה וידוי? אנחנו עושים עוונות, עושים זה, השם. אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי ולשון הרע, הבינו, הרשנו, זדנו, חמסנו, תפת, שקר ומימה, יעצנו עצות רעות, כזבנו, כעסנו, לצנו, כן? ציערנו אביהם, קישינו עורף, רשענו, שיחתנו, כן? וכן על זה הדרך. וידוי, בייכטה, קוראים לזה בגרמנית. ובייכטה jeden Tag im Gebet. פרשת משפטים gibt es 53 מצוות, und die meisten von diesen מצוות haben zu tun zwischen den Menschen, also zwischen Menschlichkeit, תלוי בבן אדם וחברו. אומר החידה הקדוש, בספר לב דוד, שלא תחשוב שכל מצווה היא מצווה בפני עצמה. Wir dürfen nicht denken, dass jede מצווה, die wir in der Torah haben, insgesamt 613 מצוות, יש לנו כמה מצוות, סך הכל, 613. שלא נחשוב לרגע, הוא אומר החידה, החידה הקדוש שחי לפני משהו כמו 450 שנה, בליבורנו, באיטליה. הוא היה פילוסוף גדול מאוד, היה חכם גדול, היה קדוש מאוד, כן? אתם רוצים לדעת איזה קדוש הוא היה, איזה חכם הוא היה? אבו דאם על אנגל שפט עם גפנגניס, הרילו עליו עלילה באיטליה, בליבורנו, ושם אותו בבית סוהר, בלי ספרים, בלי כלום. מה אני עושה, מה אני עושה? הביא לו, ביקש נוצה ופרגמנט, כתב את כל גדולי ישראל שיש ביהדות, מי שהם קורות חיים, מה הם למדו, מה הם חיברו, מאיפה הם למדו, הכל הוא כתב בעל פה. כתב ספר, חכמי ישראל קוראים לזה. כתב החידה הקדוש. זו היליק ועדיזה רב. והוא אומר ככה, בל נחשוב שיש בפרשת משפטים בפרט ובתורה כולל בכלל אוסף של מצוות. בדיוק נכדנק דסין דתורה, gibt es eine Aufsammlung von מצוות. Nein. Jede מצוות hat nicht ein eigenes Kapitel, sondern בכל מצווה כלולים עניינים רבים. ידע מצווה, צריכים להבין, שכל מצווה זה כמו עץ. כן? עץ זה התורה, והמצוות זה הענפים שלה, והעלים, כן? Die ganze Torah ist wie ein Baum, dann gibt es die Äste, der Stamm, die Äste, die Blätter, und jede מצווה hat eine Verbindung zu den anderen. Aber das geht alles durch den Baum. Also es hat eine Verbindung. Wie? Was für eine Verbindung? Sagt der Chida. Der Chida hat das gehört von einem, der das gehört hat von seinem Vater, der das gehört hat von seinem Vater bis zum Rambam HaKadosh vor 980 Jahren.
Es war ein großer Mensch, sagte Rambam, der eine Frage geschickt hat zu Rambam. Er ben Adam Gadol, Rambam kina auto ben Adam Gadol, קרא לו ben Adam Gadol, ששלח אליו מכתב לרמב״ם. אז לא היה וואטסאפ, לא היה אינסטוש, לא היה פייסבוק, לא היה טיקי, טוקי. היה מכתבים, היה מברקים, ככה היה. שלח לי מכתב לרמב״ם, יד גשיקת אין בריף צום רמב״ם, רבי משה בן מימון. Und in der Frage stand drinnen, כבוד הרב, ich bin nicht bereit zu Yom Kippur וידוי zu sagen. אני לא מוכן להגיד ביום כיפור את הוידוי. למה? אני לא בגדתי. אנחנו אומרים אשם, נכון? אנחנו אשמים. אני לא אשם, אני לא עשיתי כלום. אני לא עשיתי שום דבר על הבן אדם. יש כזה דבר? יכול להיות. אני בגעתי, לא, אני בטוח שאני לא בגעתי באשתי. יכול להגיד? לא, לא בגעתי. אז מה צריך להגיד בגדנו? זו ככה, זו זו הקצרה. אני חייב בן אפרון בטרוג. מה הוא זה כזו, זו יקסק ואהב בטרוג? אני חייב בן אפרון, כמה נימד בטרוג. אני בן גאנס קורק, גאי, דפוי, אבט, קום לעמם נחוזה. והוא שולי, Diese Beichte ablegen, obwohl ich sie nicht getan habe. Schäla oder Schäla? Jaffe. Und wenn ich das beichte, jetzt ist ein im Schakir, kommt raus, dass ich lüge. Sagt der Rambam, Turma echa Rambam analo. Dalecha. Ein Yom echad, sheincha over al kol vidui mitchilato ve'atzofo. אז אין דבר כזה שאתה לא עובר כל יום את כל, את כל העבירות. כל העבירות אתה עובר, כל הוידוי, כל מה שכתוב, אתה עובר על כולם ביום יום. הוא קרא לו בן אדם גדול, כאילו, בן אדם חשוב, כן, בן אדם חכם. Es gibt sowas nicht. Jeder begeht einen Verbot von dieser Beichte, die wir haben. Das hat Rambam zu einem großen Menschen gesagt. Jeden Tag אתה עובר על כל הוידוי, sagst du die ganze Beichte, die ganze Formel, והוסיף הרמב״ם ואמר לו שגם על מה שאמרת כעת, שאתה לא תעשה, כי אתה לא בגדת, למשל, אתה תתן את הדין הזה. למה הוא אמר לו את זה? והוא אמר לו את זה, זה תקיפה, כאילו זה תשובה תקיפה, זה לא ליטופים עכשיו, מה שאנחנו אוהבים. אל תפחיד אותנו. הוא אמר לו את זה בתוקף, למה הוא אמר לו את זה? והוא אמר לו את זה, Warum ist es wichtig, alle Beichten zu sagen, jedes Wort zu erwähnen, obwohl wir sie vielleicht nicht getan haben? Lama, ki b'mila ashamnu, ze ba mi'amila Hashem. Wir sind schuldig. B'mila ashamnu, in dem Wort ashamnu, wir sind schuldig, gibt es viele, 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 viele Verbindungen. Und es hat viele Schichten von Avirot und so geht es weiter. Das heißt, es ist verbunden mit verschiedenen Avirot. Ich gebe kein Beispiel. Erstens einmal, alle 613 Mitzvot, kola 613 Mitzvot, ovrot derech amidot. Alle 613 Mitzvot, die wir haben in der Torah, gehen durch die Eigenschaften. Also ohne die Eigenschaften kannst du keine Mitzvot machen. Sind wir wanten? Achshav. Omer kacha, bechovot halavot katuv, שאין שום מצווה או עבירה שאפשר לעשות בלי לעבור דרך המידות. מה הכוונה? Es gibt keine עבירה, keine Sünde und keine מצווה in der Torah, dass wir sie nicht begehen können ohne die Eigenschaft, dass die Eigenschaft dabei ist, שהמידה ביחד איתה. אומר הרי הקדוש, דה הליגי הרי, רבי יצחק לורי אשכנזי, עליו השלום שחי לפני 400 שנה בצפת. כמו שיש י' ג' מידות של רחמים, מכירים את זה? Adoshem, El Rachum, Vechanun, El Rachapayim, Rav Chesed, כן? 13 Eigenschaften der Barmherzigkeit von Hashem, כמו שיש י' ג' מידות של רחמים, כך יש גם י' ג' עיקרים באדם, נכון? הרי אני מאמין באמונה שלמה, ב-13 עיקרים של התורה הקדושה, אנחנו אומרים את זה. Es gibt, genau wie es die 13 Eigenschaften der Barmherzigkeit gibt, gibt es auch die 13 Hauptpunkte im Judentum für den Menschen. Zum Beispiel, Dugma, קנאה, איזה בעייתי זה, קנאה, תאווה, כבוד, עצלות וכדומה. נעת, בגירדה, שטולץ, פאולהט וצוויתר. Es gibt viele, viele Eigenschaften, die den Menschen schaden. יש הרבה, הרבה מידות שמזיקות לבן אדם עצמו. אבל יש מידה אחת שהורס את הבן אדם. הורס לו את החיים,
הורס לו את הנשמה, הורס לו את הנפש, הורס לאחרים את החיים, וזה מידת הכעס. Es gibt viele Eigenschaften im Judentum, die schlecht sind. Aber es gibt eine Eigenschaft im Judentum, die alles zerstören kann. Sich selber, seine Umgebung, sein Haushalt, seine Freunde, seine Eltern, seine Frau, ihr Mann, jede Person, jede Gemeinschaft kann sie zerstören. Diese Eigenschaft kann sie zerstören. Und das ist die Wut, der Zorn, der Kass. ואפילו בפרשה הזו, sogar in dieser Parasha, die meisten Mitzvot gehen durch die Eigenschaft der Wut. גם בפרשה הזאת, רוב המצוות עוברות דרך מידת הכעס. איך? מה אנחנו קוראים בפרשה? אנחנו נקרא את זה בשבת. מכה איש ומת. מכה איש ומת. wenn es vorkommt, dass jemand geschlagen wird und er stirbt. durch diesen Schlag. למשל, אתה ראית לו בוקס, הוא נפל עם הראש על המדרכה, באמת. קורה? קורה. בטח שקורה. מספיק שהוא לא נופל נכון. כל הרוצחים שיושבים בכלא, הם לא תכננו את זה. לא תכננו. נראה לך, בן אדם יוצא היום, מתלבש, יפה, מתקלח, שם זה, ג'ל, פל, טאג, היום אני ארוג בן אדם? לא. ממש לא. נכון או לא? הוא כבר רוצה לצאת לראות. שתה קצת, לא, הלך נגמר סיפור. דפק לעצמו את כל החיים. ניימן פלנט. Wenn du jemand geschlagen hast und er ist dadurch gestorben, was hat es dazu gebracht, dass du ihn geschlagen hast? Dein Zorn. Mai wird der Situation, dass du gebatzt hast, der Kass von dir. Du hast dich nicht mehr gegen den Mesid. Mesid ist in der Hand. Weil du nicht sagst, Entschuldigung, du gehst und gibst ihn. זאת אומרת, אתה כבר רוצה לשבור לו משהו. למה? הוא אמר לי. הוא הסתכל. כן? עושה איזה שעה סטוטפת. פתאום הוא תסגיר, אה, תשולי, תשולי. הוא עושה לי פאפמר. למה אתה מדבר? שתוק. הולך, תמשיך את זה. תצא גדר אם אתה שותק. תאמין לי. כן? וקל וחומר, כשעובר הכעס כל גבול, הנה. Auch wenn mit seinem Zorn, seiner Wut übertreibt, die rote Linie überschreitet, שהוא מתחיל לעבור גבול עם הכעס, מה קורה? עלול להגיע חס ושלום למצב שהוא מכה את אביו. Wenn die Linie schon überschreitet vom Wut, von der Wut, vom Zorn, kommt sogar zu der Situation, dass seine Eltern schlägt, שנאמר בפרשה, ומקלל אביו ואימו, מות יומת. יש מצב שבן אדם יקלל את אבא ואימא שלו? אבל זה לא זה כללה, לא אתה בן, בת, לא, שתמותי, שתצרפי, חס ושלום. גמאטיס ואין איזה נמוטרון, זה נפעת הפפלוך, שימותו כבר, נמאס לי מהם. אתה יודע מה זה להגיד את זה? שיסרפו. עוד מעט נראה מה הבן אדם הזה, מאיפה זה בא הדבר הזה. Dann gibt es die nächste Eigenschaft. Wir hier riven אנשים. Auf einmal gibt es eine Situation, ein Szenario, eine Situation, שאנשים רבים, Leute streiten unter sich. שמכים זה את זה ברחוב של עיר, dass sie sich gegenseitig schlagen. Gibt es eine Situation? Gibt es auch. Von wo kommt das? Was ist die Wurzel? Wieder die Wut. Otto Makas. זאת אומרת, הפרשה הזאת מדברת בעיקר על הכעס שלנו. פרשת משפטים, איפה זה, איפה זה? תראה איפה אנחנו נגענו לכעס. Das heißt, die ganze פרשה spricht in den meisten Fällen über unsere Wut, über unseren Zorn. וכך גם, וכי נצאו אנשים ונקפו אישה הרע. Leute haben gestritten, haben sich geschlagen, auf einmal haben sie was? Eine schwangere Frau getroffen und sie ihren Kind getötet. Haben sie es geplant? Nein, aber trotzdem sind sie Verbrecher. Auch wenn es nicht geplant wird. Du siehst deine Schwangere vor, sehr vorsichtig. וכן, אינו יתום ואלמנה. Auch wenn man ein Waisenkind oder eine Witwe sie ärgert, kränkt, zigiert, traurig macht, erniedrigt. וכי תראה חמוך סונחה. הכל דרך מידות הכעס. Jede Mitzvah geht durch die Eigenschaft der Wut. עכשיו.
איך הקדוש ברוך הוא מסתכל על זה? מה אתם חושבים? יש, אסקיפ סיטואציון, וי שעות, תפרגי, וי שעות השם אופתי זה גן, זה זכר. וי שעות השם אופ אינן מנשן, דה יהיה צועניקיסט, דה רבות אין זה אינן בלוטת, דה ויטנטיסט, דה צועניקיסט. וי שעות השם אופ זה אינן מנשן. אסקיפ תפילה לאיתה, אסקיפ פראון, אסקיפ מנה, אין דן מייסטן פיילה, צום בשפיל, גיבט אס פראון, אוך פון היר, פון אונזר גמנדה, וי איך וייס, גיבט אס פראון, צום בשפיל, די אם את לא מבינה משהו, תגידי לי, כן, תסמני לי. Es gibt Frauen zum Beispiel, die sehr viel von ihren Männern leiden zu Hause. Die haben Angst vor ihren Männern, haben Angst, alleine zu sein, haben Angst, alleine gelassen zu werden, haben Angst, sich scheiden zu lassen. Deswegen sind sie bereit, ganzes Leben die Wut des Mannes aufzunehmen, zu akzeptieren. Auf Hebräisch heißt das Leachil etze. Und זה לא פשוט. זה לא פשוט בכלל. Der Mann kommt nach Hause und er im Geschäft, in der Arbeit, ist er, grüß Gott, bitteschön. Aber so, er kommt nach Hause wie ein Diktator. Wie ein Diktator kommt nach Hause, למה זה פה? תראי מי זה פה? למה אתה לא מצודר? תק, תק, תן חינוך קצת משהו. זה נפח. הוא מססס לי שואס, למה עוד לא? למה חסר מלח? כמו, ממש כמו, כמו צומבי. כן? איך הקדוש ברוך הוא מסתכל לבן אדם כזה? Ist es wichtig für uns, was Gott bei uns denkt? חשוב לנו מה השם חושב עלינו? לא שאלנו את עצמנו פעם. מה הוא חושב עליי? כן, נכון שהוא אוהב אותנו, אבל ברגע הזה שאני כועס, מה הוא חושב עליי? איך הוא מסתכל עליי? באיזה עין? Kennst du die Situation, wenn du eine Person gefällst? Es gibt eine Person auf einmal im Freundeskreis, כן? בקליקה, בקרוג של האנשים. Du gefällst diese Person, okay? Auf einmal ist irgendwas passiert, dass diese Situation hat dich aus der Fassung gebracht. Pitum karaze mikre, bei einer Situation, otzi otcha mea kilim. Lea da ben adam hazeh, shata, kilo, matzat achim beinah, beinah, ken? Auf einmal ist das Gesichtsausdruck von diesen Menschen anders geworden, weil du nicht hast gelacht. Kehret ze? Kehret ze? She... אני הייתי צריך להיות דארט שפילה. כן, הייתי שחקתי הרבה זמן. לא משנה. אני מסביר, אבל מה זה? אתה מדבר על לרה, אנחנו היינו עושים להם דעת כפת לב לאמורים. אתה מדבר איתי על לרה. אני מדבר איתך על... בעיקר אצל צעירים זה בחורה. בדין יונגן לויטן, ist das meistens Fall ein Mädchen, ja? למשל, es gibt eine Clique, es kommt ein Mädchen dazu. Ja, שלום. Augenkontakt, da, auf, und sie denkt, wow, ist so süß, oh nein, das ist ein Matok, das ist ein Chamut, Pitom, er macht irgendein Blödsinn, er zuckt das, oh, was soll ich denn, Schali? Lach mich vor, Chamut! Und dann sagt sie, und du siehst, oh mein Gott, warum habe ich gesagt, warum habe ich überhaupt meinen Mund aufgemacht? Fragt er mit Stein, mehr von der Bar, Gas. Und dann, אני לא מדבר, אני מדבר לעצמי, אוקיי? כן, אני מדבר לעצמי ומזכיר לאחרים, כן? כל אחד יש לו עבודה על הכעס, בעיקר אני. איך הקדוש ברוך הוא חושב על זה? We think God in this situation. ניתן להתבונן ולראות עד כמה עצומה בעיני הבורא יתברך התרחקות מהכעס. ווען יזען, ווי אס פיר השם וויכטיג איז, דער מענטש, דער זיך פון דער ווט דיסטנציערט. מה המסכת פרחים? פסחים, פרחים. יצא לי. פרחים. אני גר להתחנות פרחים, לכן אני כל יום רואה את זה, זה... גמרא מסכת פסחים. שם כתוב כזה דבר. תלמוד טרקטט פסחים, דוד שטט פולגנס. שלושה הקדוש ברוך הוא אוהב אותם. Es gibt drei Arten von Menschen, die השם, außerdem, dass er sie liebt, im Allgemeinen, בכללי שהוא אוהב, אבל יש אחד שהוא אוהב עוד יותר. כזה. כאילו, אתה חיים שלי. כזה, ככה. מי שאינו כועס, מי שלא משתכר מיין, תקשיבו טוב, ומי שלא מעמיד על מידותיו. מה זה לא מעמיד על מידותיו? אני יודע, זה לא כי הוא בזה עצמי. מי שלא גומל רע למצער אותו. זה נקרא לא עומד על מידותיו. עשו לך משהו רע, תעביר. לא העברת? בואו, אני רוצה לדבר איתך בחוץ. מי אתה? מי אתה מפיונר? צעצוע? מה קרה? לא, הוא אמר לי ככה, הוא לא... אני רוצה לספר לכם. נקראת את זה שבזיצן, טרקטט פסחים.
Drei Leute, drei Arten von Menschen liebt Hashem. Einer, der nicht wütend ist. Der zweite, der nicht betrunken ist. Wein, heute ist Whisky, ja, heute ist Whisky, Wodka, die ganze, das ganze Dreck, was es gibt, ja, Ajax und so. Wer mich schloma amid al midotav. Und wer, wenn man ihn verletzt, wenn man ihn beleidigt, es vorbeigehen lässt. Passt schon. Alles gut. Kannst du nicht sagen, dazu, ich mag. Was bedeutet das? Er ist nicht nachtragend. Ulo Shomertina. Achshav. ואם כן, הקדוש ברוך הוא את מי שלא... לא, זאת אומרת, מה אנחנו מבינים? ואם כן, על הקדוש ברוך הוא אוהב את מי שלא כועס. כל זה קשור לכעס, נכון? אם אתה ונדו יצט, בלעדיק ויסט, אתה לא כועס, אתה בסדר. השם אוהב את זה. כשאתה שיקור, אתה פיקס כועס. אם יש משהו קטן, מכות. זה השם לא אוהב. כן? היה לי פעם סיטואציה כזאת, לא מזמן. לא אגיד באיזה מקום פה, in einer Synagoge. Wir haben 6 Synagogen, also könnt ihr nicht wissen, wo das war. Ich habe eine Person draußen gesehen. Ich habe sie gegrüßt, diese Person. Okay? Das war mit mir, das war vor ein Jahr oder so. Tov, drinnen gab es in der Synagoge eine große Feier. Ich komme rein, ich habe mich gesetzt zu Tisch und hinter mir sagen, ah, Michel, manchmal und so weiter. Ich komme und ich grüße alle und diese eine Person, die ich draußen gegrüßt habe, war auch an diesem Tisch. Okay? Ich komme, ich grüße jeden und ich habe ihn nicht gegrüßt. Ich habe nur so gemacht, weil ich ihn schon draußen nicht nur gegrüßt. Achor, Mutschikase, Papratzke, weißt? Da. Piton, da mit der Pech. Ganz am, paar Zufusseli. Weißt du, und ich merke gleich, Radarin, Padarin, wie kann, כמו Makakan, ich stehe schon immer, schon, ich kollet und dann. Und am Ende komme ich, Kol Beseder, alles okay? Da, Lo Beseder, was ist hier? Was ist denn los, Tilo Klum? Klum, Achi, du hast allen Hand gegeben und mir hast du nicht Hand gegeben. Aber ich habe dir draußen Hand gegeben. Na, aber das sieht dann aus, als würdest du mich nicht respektieren. Was machst du in dem Fall? Also Michel vor 15 Jahren, 20 Jahren, das wäre fix Nasenbruch, Maschua, Kohe. Auf Maschua mit Rasekscham. Lomschani. Michel Achadash. Was ist das? Ich habe gesagt, ich habe 1000 Schlichot, die Schlach liebe Bakasha. Die Kaschel liebe Bakasha. Das ist Schlichot. Es tut mir leid, ich habe gesagt, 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 אתה מבין? ובוקום תס. איפה זה בא? איזה ריאקציון. תעצור, תחשוב על זה, ועוד מעט נגיע לזה. הבן אדם הזה כועס? הוא כעס? הוא כעס, עשה לי פרצוף. איסה וויטנט? יא, אהד מי גזיכטה גמחת, אהד מי וסטייר, אהד מי גפל גטן, עשה אטמט, אם הוא עוד. נעלב. נעלב. למרות שלא עשיתי כלום. הוא כעס, הוא ממש כעס. So ein Mensch, musst du jetzt vorstellen, wie schaut Hashem auf ihn, auf diesen Menschen? Weiter geht's. Was wir gesagt haben vorher, Mishe lo koes, Mishe lo mishtaker, ve Mishe ma'avir al midotav. Okay, Mishe lo kilo, lo makpid. Lo makpid, okay? Traktat, Masechet, Psachim. Masechet, Iruvin. טרקטט מסכת עירובין. בשלושה דברים האדם ניכר. שלושה דברים את מזהה בן אדם. Es gibt drei Menschen, drei Arten von Menschen, wie du erkennst. Drei Blödsinn. Drei Eigenschaften, wie du den Menschen erkennst. בקוסו, בקיסו ובקסו. Wie willst du den Menschen kennenlernen? Wie willst du wissen, was für ein Mensch er ist? Du kannst ihn testen, in drei, nicht testen, also du kannst entdecken seine reale, seine wirkliche Eigenschaft durch diese drei Dinge. Bekoso, bekos, wenn besoffen ist. Bekiso, in seiner Tasche, Pool. Bekaso, in seinem Zorn. So kannst du den Menschen erkennen, wobei was für ein Mensch er ist. Okay? Schau, sein Vater zum Beispiel, ja, dieser Mensch, sein Papa.
התהפך העולם, ידעה על זה בושת. אחי, הכל טוב. זה בסדר, יפרגע, משמה, תרגיש חופשי. דוקרס, מה אנחנו מסוביסט? אבס, הכל טוב. אחי, זה בן אדם ש... השם שרוב עליו. באמת, ובגלל זה נותן הצלחה, נותן הכל, אור ירוק, טק, טק, טק. מבין? זה מאוד חשוב. בן אדם ניכר בשלושה דברים, בכוסו, בכיסו וכעסו. בכוסו זה בשתייה, בכיסו זה בכיס, ובכעסו, אם זה נמצוא, אם זה נבוד, בכעס. עכשיו, זאת אומרת, תשים גנודי זה דרי פזוני די השם ליפ, נכון? בספר ראשון גזקתם. די אני די נכת ויטניסט, די אנדרי די נכת זופט, עדו די נכת בזופניסט, בטרונקן, ודי אנדרי די נכת נחת אגנדיסט שלא שומר תינה, שלא כועס. כן? בכוסו, בכיסו וכעסו. עכשיו, לכן קוראים לזה החוט המשולש. אתם יודעים מה זה חוט משולש? אנדרי... כמו סגול, כן? מלשון סגולה, טוגנט, כן? בן אדם שיש לו את זה, הוא תמיד, יש לו סגולה מאותיות מסוגל, הוא תמיד מסוגל לטוב, תמיד מסוגל לברכה, תמיד יש לו, הוא מוקף בהשם, תמיד הוא מוקף בהילה גדולה ששומרת עליו, שנותנת לו אורה טובה, איזה מתוק אתה, איזה זה אתה, איזה כיף אתה, תוס תנסו הנגות הנגי, יקייפו איסטו וברת, תתתתו, פשוט איסטו, זה בא מאיפה, זה בא מהמידות. מידות זה דבר רוחני. Das kommt raus zu, das strahlt sich aus. Alles was spirituell ist, was geistig ist, hat eine Ausstrahlung. Schon gut. Du hast eine fantastische Ausstrahlung, du bist so attraktiv, כן? מאיפה זה בא? בכלל, הבן אדם 100 קילו, איזו אושטרלונג? יש לו אילה, פה זה יש אנטנה כזאת, כן? Das gibt die Ausstrahlung, אורה כזאת, אתה בא לידו, איזה כיף איתך? יש אנשים, אתה עומד לידו 2 מינוטים, אתה מקבל כאב בטן. יואו, איזה כבד הוא, אימאללה. אין לי אוויר. יש כזה דבר? פיקס. כן? הלאה. טרקטט מסכת קידושין. גמרא מסכת קידושין. אמר רבי יהודה, אמר רב, שם המפורש. עד עכשיו הבנו? עכשיו עוברים למה? אמרנו מה? שם מפורש של השם. מי מקבל? Wer bekommt das Privileg, Gottes Name zu erwähnen und damit Wunder zu wirken? Heute ist das anders. Heute ist zum Beispiel, es gibt ein Spruch, der sagt, Tzadik Gozer, Akadosh Baruch Hu Mekayem. זה, לכן הולכים לרב גדול, כבוד הרב תברך אותי בבקשה, לרב חיים קניבסקי, היו הולכים עליו השלום, רב עובדיה יוסף, יש את הינוקה, הוא מצווה את הכבוד הרב תברך אותי, ברכה והצלחה השם ייתן לך רב, נקיים 100%, למה? צדיק עוזר, השם מקיים. אמר רבי יהודה אמר רב, שם המפורש של 42 אותיות לא מוסרים לכל אדם, ניכט ידע מנץ' בקומטס פריבילג, דיזה קרב צו בזיצן, eine Bracha zu geben durch Gottes Name und dass sie dann Wirklichkeit wird. כן? עכשיו, למי נותנים את זה? למי יש כוח לברך? כל אחד יכול לברך, אבל מי אצלו הברכה מתקיימת? בוויכן מנשן, ונדיך זגנת, וייתי זה זגן Wirklichkeit, reality, בוויכן מנשן. אומרת הגמרא, מוסרים שם של ממבט אותיות, שם מפורש, das offene Name von Hashem, das man nur anwenden darf, wenn man es braucht, רק לצנוע, לענב וכדומה. Ein Mensch, der bescheiden ist, nicht nur im Gewand, לא רק בלבוש, יש אנשים שיש להם צניעות, כיסוי ראש, זה, ומדברים כמו זוויר. אין, נול אנושיות. ככה כיסוי ראש, כפרה, צניעות. אני צנועה, מה אתה? צניעות הדיבור, נשמה שלי. צניעות הדיבור. דוקום סיני נסינגוגה, פייס, ציציות. שמע! דופיסט אין גשפריך 20 מטר לפי לנו. לך אליו, תדבר איתו. מה אתה כמו איזה בהמה הולך אליו? יש לך, אתה לבוש, אתה חייב. דו רפרזנטיסט השיונטו. חבר'ה, זה אקסטרים ויקטי. Wenn man uns sieht in Shiurim, wenn man uns sieht überall in der Synagoge und so weiter, wir nehmen uns nicht dementsprechend Zechilu Lashem.
זה אחריות, זה לא רק ללמוד תורה, אני בא לשיעורים, זהו, אני צדיק. מה פתאום? אתה למדת שתי שיעורות עם נקודות. בסיס פאנטווטונג. ניתי את הדדרי המת הבאת עוד הזה, הסגר כן רב. לא נכון, ממש לא. כן, לא הייתי, דיזין מג'ינסו הזה, חולצה גם צנועה, הם יותר חכמים ויותר עם מידות טובות מכל רב אחר. מה קרה לך? אנשים חושבים, זהו, אני... למי ניתן? לצנוע, אין בשייד הנמנש בקום דקרף דסיגנס, אין... ein Mensch, der nicht betrunken ist und ein Mensch, der, wenn er verletzt oder wenn er beleidigt wird, es einfach vorbeigehen lässt. Alles in Ordnung. Ich bin nicht nachtragend. Und als letztes, l'adam she'enoko es. Ein Mensch, der nicht zornig ist. Ein Mensch, der nicht wütend wird. Ein Mensch, der sich zurückhalten kann. Und das ist einer der schwersten Teile im Leben. Jeder hat einen gewissen Grad, eine gewisse Skala, wo er sich zurückhält, wo er nicht. Kleine Sachen, er kann sich halt auf einmal, er wurde reingelegt mit 150.000 Euro. Immer lewe, aber le. Ma hat auch so bekas im Matzav. Du chaiwe li kefzak war 20 Jahre. Pito man rohe, er kauft ein neues Auto. Pito man rohe, beze, be Zypern. Pito man rohe, be Dubai. Mefo kefzak, ma kefzak sheli. Jo, ma hat auch so. Koev, betach shekoev. Aber פה אני סיום. פה אני סיום. מביס לי דברים דוסויס, אולי בגלגול הקודם, אולי אתה דפקת אותו, אז עכשיו זה חוזר, אנחנו לא יודעים. אבל, דיוות צשטרת אלס. הכעס הורס הכל. הכעס, עוד פעם, אני הורס הכל, עוד פעם, עכשיו נראה. הוא אומר, על ידי הכעס עושה את נפשו טריפה. אתם יודעים מה זה טריפה? יש נבלה, יש טריפה, נכון? מה זה טריפה? Durch die Devot macht er seinen Geist zur Unkosche, wenn du ein Tier schächtest, ja, zu Tier schlachtest. Ja, du siehst, na, es ist nicht gut, das Tier ist krank, es darf nicht gegessen werden, es ist Unkosche. Ja, das heißt auf Hebräisch Trefa, Taref, ja. Ein Mensch, der wütend ist, macht seine Seele Taref, so wie Unkosche, also unbrauchbar. Seine Seele ist schon krank. מטורף. Das sagt der Zohar. Der Zohar spricht sehr nachteilig über die Wut. Azohar מדבר בגנות גדולה מאוד על הכעס. כך הוא אומר. אמר רבי יוסי, שאם חס ושלום האדם כועס, ואין דמנש, גוד ביוטה, חס ושלום. וואי, מדבר לעצמי, סליחה. אם האדם כועס, נעקרת קדושת הנשמה ממנו. עד כדי כך. Wenn der Mensch wütend wird, wird die Heiligkeit seiner Seele von ihm entfernt, entnommen, beschlagnahmt. לוקחים לו את הנשמה הקדושה, כאילו הקדושה, הרי נשמה זה לא דבר שקנית בטדי. נשמה זה חלק אלוק ממעל. Ein Teil von Hashem ist in jedem Person drinnen. In dir, in dir, in mir, in dir, in jedem. Und wenn es von Hashem ist, ist sie automatisch heilig. Jetzt, wenn der Mensch wütend wird, zornig wird, die Heiligkeit verlässt ihn. Hakdusha ozeft oto, oto rega. Rega. Ulai. Im lo oset shuva, ken? Ma nira lecha? Und was kommt da, ma ba bimkom? Rega, ma ba bimkom? Was kommt stattdessen? Nekeret kdushat haneshama mimenu, hi nekeret lo, ken? ושורה במקומה הסיטרה אחרה, כוח הטומאה. Es muss ja irgendwas stattdessen sein. Es kann nicht raus und nichts kommt rein. Weil sonst ist die Seele weg, tot. יפה, die Seele muss was haben, an dem sie sich anhalten soll. Eine Seele, eine Schama צריכה תמיד משהו כדי לאחוז במשהו. במצב של רגוע, היא אוחזת בקדושה של כל נשמה שהיא בעצם קדושה. אבל אם בן אדם כועס, נעקרת ממנו הקדושה, הולכת, משהו צריך להיכנס במקום. אם אין קדושה, אז מה יש? תומה, נכנס בו תומה. כוח, סיטרה אחה, זה בארמית, כוח תומה. סיטרה אחה, כן? ואם לא יתאר עצמו ויעקור כעסו מכל וכל, ואין אז איך ברעניק פון דבות, שפריך ואין אין איך דרן ארבעתת, אם הוא לא עובד על זה, לא לקעוס,
מה שלא יעשה, לא תשוב בקדושה למקומה. אגל ועשה אונטנים, ואת דהליך קדיש צורי קומן. דהליך קדיש זה שפונים אתפיינתת, ואת דהליך צורי קומן, וזולנגה זה שגיינתת. שאף על פי שמכל התומות בעולם, יש אפשרות להתאר. Es gibt in der Tora ein Gesetz, eine Regel, dass man sich von jeder Unreinheit reinigen kann. Mit kol tum'a bayadu, das scharliter. Und kriegen wir mikve, עושים כל מיני דברים. Scharliter, אישה, חוץ מכבודכם, אישה למשל מקבלת את הימים שלה, כן, אישה נשואה נדבר, כן, מגמר הימים, סופרת שבע נקים, טק, מיקווה, ג'אמפ, צ'וס, פופה, פאטיק, נגמר הסיפור, היא נקייה, הכל טוב, כן? גבר למשל יש לו חסידות, כן, אבל יש דרך להתנקות, אוקיי? אבל בכעס אין דרך להתנקות. שאף על פי שמכל התומעות בעולם יש לאדם אפשרות להיטהר, abgesehen von allen Arten der Unreinheit gibt es immer einen Weg, sich zu reinigen, außer die Unreinheit der Wut vom Kass. Lama, kiet kol gufo venafsho timeh. Hat nicht nur seinen Körper, sondern auch seinen Geist verunreinigt. Mi bifnim ve mi bachutz. Ze baya gdola. Lachen katub batora, אלוהי מסכה לא תעשה לך. מה זאת אומרת? אני עובד אלילים, אני עובד עבודה זרה? מה פתאום? כן, כן. אתה עושה רע לעצמך, אתה עובד עבודה זרה. למה אתה עובד עבודה זרה? הוא אומר, אדם זה מורד בקדוש ברוך הוא דיזמנש, גד גג נשם. מה זה מורד? אתם יודעים מה זה מרידה? בן אדם שמורד במלכות? רזיסטנס. אה? רזיסטנס, גג נשם. מה אומר הזוהר? אמא לזה, מפחיד, חבר'ה, אני לא רוצה להפחיד אותם. אסור להתקרב אליו. אסור להתקרב אליו. למה? זה כמו קורונה, זה אנשטקנט. זה מדבק. כמו גריפה. Man darf zu diesem Menschen, der zornig ist, wütend ist, man darf sich nicht mit ihm antworten. Besser ist allein. Warum? Weil das ansteckend ist. Was ist ansteckend? Der Zorn? Nein! Die Unreinheit ist ansteckend, kann dich damit anstecken. ולא להתחבר אליו, ואפילו לא להסתכל בפניו. Lama. Du siehst mir einen Menschen, der ist zornig. Er zuckt aus. Mehr bete Stornot. Der Sohn sagt, als der Kilo bei einem, schau mich in die Augen. In der Zeit, wo er wütend ist. Warum? Lama. Wie baue ich eine Verbindung auf? Durch die Augen. Durch die Augen. Nachdem du hast ein Bachurak, also ein Liebzochen bei einer, dann ist der Kilo in Augenkontakt. כן, זזזז, מתחיל כל הגוף, כן? איך, דרך העיניים זה, אני צודק או לא? פיקס, נשאר, בן אדם עשוי או לא, כן? יש פה מורה יושב, כן? רק דרך העיניים, ואין דוזי, אין, לא יקרה כלום. אתה מסתכל על האוגן, לא יקרה, עיניים, אוגן קונטקט. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על בן אדם כועס לעיניים, אני יודע, אני יצור, אני גמנש, אני ויוטד מנש, אין דצייד הוא הוויטניס, זה נאוג שעוס, זה נגטיב ואנגי, קומט עם דירן. אתה מתחבר לכוח התומה שלו. בעיה. איי, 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 הוא מוסיף הזוהר הקדוש. חבר'ה, עד כאן אתם בסדר? רוצים אקמול משהו? מקסלם, מקסלן, רוצים מגנזיום, משהו להביא לכם, יש לי פה, אין לי פה כלום. מה עושים, זה משפחה. אה? זה משפחה. מה, זה בסדר, זה משפחה, לא הבנתי. לא, כאילו, אתה גר איתו, שבבית כאילו... דחוף טיפול, NLP, EMR, תבוא למי שלא, אין בעיה, אני אטפל בך. לא אתה? נראה לו, נקרא דוגמה עם אבא כועס עליך. אבא לא כועס באמת. אבא עושה הצגה. לא. בעדן בוחרים, והוא יקלן בן, והבן מי פאפר עם יאוג משעות ונגוויתנת בה. לא שהוא כעס, לא הסתכלנו לבה, גם ברוסה זה הפעם. תורי את הראש, תורי את העיניים שלך. מה עשיתי? תורי את העיניים. היום, שם עם יאוג, דפוק, מה פתאום? הוא לא תמיד יאוג. כן, תסתכל לי בעיניים שאני מדבר איתך. לא, לא אסתכל, איפה הכבוד? למה? לא בכלל כבוד. כי אתה מתחבר לכעס שלו, ואז מה יכול לקרות? הילד יכול לענות לך. זה הבעיה. זה מה שקורה. מנתם? שעמים דיוג, חסר חלילה. ואום דף, צועה נגמד שנכים דיוג שם.
Das haben die Goyim erfunden, das schauen wir in die Augen. Das darf man nicht. Wenn ein Kind, ja, es ist nicht gut, ein Kind anzuschreien, natürlich. Ein Kind, wenn du ihm anschreist, ja, dann schließt sich bei ihm alles. Er hört dir nicht zu. Er kann dir jetzt folgen, aber die Message, die du rüberbringen wirst, wird nicht ankommen. Du hast einen schweren Tag, ich schreie Kaved, du Taif, du schreie mal, bitte mal, Elend, und Achoto, Makot! שלגרת, רצריטות פה, זו, יו, ירביץ לי. ילדה בת 12-13, עם מרביצים למחזה, גמרנו, זה מוות. כאבי תופת. מה, ירבץ לה שם? עכשיו, הוא לא יודע, הוא יש לו בכלל חזה שהוא יודע, הוא לא מבין את הכאב. הוא רואה שהיא בוכה. הוא רואה שהיא בוכה, מקבל פיוז. צוק דוס. הוא עשה את הגמחת, ניץ. כל ניץ. אז דנק תזזקין, אבא שונא אותי. זהו. זהו. Es ist gefährlich, sowas zu machen. Es ist erklären, genau wie du willst, dass man es dir erklärt. ככה זה ילד. אז, אומרים, אז זה עבד ברוסיה. אני לא רואה שזה עבד. קיבלו מכות בבית, ברוסיה, אז מרביצים לאנשים שלהם. לא עזקנו. כן, צריך שיהיה סבלנות. אם זה היה עוזר, כן, אז משה רבנו המפוצץ את כל עם ישראל. לא עשה, כנראה זה לא עוזר. כן? בן אדם שכועס, יש לנו עוד זמן? אוי ואבוי. בן אדם שכועס, מה הוא אומר? כל המילים הרעות שמוציא האדם בשעת כעסו, כל הדברים שהוא שבר, לוקח מלאך אותם, כל מה שעשית, כל המילים שאמרת, כל הכללות בזמן כעס, לוקח את הכל ומקריב את זה לעבודה זרה בשמיים. ככה. מי הביא את זה? מישל, טוב, יפה, דנקשן, מישל ולך הוא דנקשן, סטן, עושה מישל ולך, תודה רבה שנתת לי כוח להמשיך לעשות לך רע. זאת אומרת, בן אדם מזיק בסוף לעצמו. כן? ומה קורה? יוצא בת קול מהשמיים, אוי לא לפלוני שעבד אל זר על ידי הכעס שלו. לכן כתוב קול הכועס כאילו עובד עבודה זרה. למה? כי לוקחים את מה שאתה אמרת, מעלים את זה למעלה למסבח, לסתרה אחר לקוח אטומה, ויוצא כל טנקי דסי באונס אנגי קופטם. מצד של השטן. אמת? אתה קונדה דסמונות שם, יש לך תמונה, the client of the month, yeah? פרצו שלך. כן, ככה זה, כן. לכן אנחנו צריכים להיזהר, יש פה עוד הרבה דברים, אבל אנחנו נגיע לשורש. אני רוצה להקפיץ, כי יש לנו עוד כמה דקות נשאר, והמנו לכם פה מינוטן. איי, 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 מה קורה לבן אדם, אה? בתשעים. כן, הוא לחוץ. גם ככה ב-8:10 מתחילים עד עכשיו. נסו שיד לזה, כן, כן. דיברתם שלומי, הכל סידרתי, הכל טוב. מה אמרנו בהתחלה? וו כאן אספו הקומנדס דמנש, דפטוס דמצוות מחתמתק. לימוד תורה, תשובה, ונדסה אין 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 מומנט, אלס פליאן כאן. ואן קומת אספו? מה יש לו כאלה? אומר הרי הקדוש, כשכועס כל המצוות שקיים, והתשובה שעשה, נמחקות ברגע אחת. עד כדי כך. ושאני בן שתי די, זה ריקטיק. יגרס. דסווינג, הלתי דיקצורי. אף על פי שעשה אדם תיקונים לנפשו, וקיים מצוות רבות, ועשה תשובה על חטאיו, בכל אופן, בכל אופן, אוף ידנפל, ברגע שכעס, הוא איבד את הכל. זה דברים קשים. Yes. אתה יכול לכתוב, Dear God, תכתוב לו מכתב, אולי הוא יענה לך. כן. Obwohl der Mensch, ja, מצוות גמחת, תשובה גמחת, wie kann er alles verlieren in einem Moment, wenn er wütend war? Sicher kann man alles. Wie macht man das? Indem man auf die Wut arbeitet. Du wirst wieder getestet, du hältst dich zurück. Klar, das ist da, plus Anak. Verstehst du? Aber es geht darum, dass der Mensch arbeitet. Und durch Rabot und das dabei. Er muss arbeiten auf sich. Es kommt die Situation. אתה שובר שערים. כל הישועות, כל הפרנסה, כל מה שאתה צריך לעבור, נתקע. פעם אחת גמרת, כל הצינור נפתח. אתה מתחיל לשחות בתוך הישועות שלך, בתוך זה. אני גם מספר על כמה חודשים. בטח. אתה עושה תשובה. אתה אומר, זה על זה שעשיתי קודם. למה? איך?
איך בודקים? אתה אומר, אני עושה תשובה, אני אקמח את התשובה, זהו. טוב, מאיפה אני יודע מה עושה תשובה? אני אבדוק אותך עוד פעם. באותו מצב, התגמרת? יפה, אפשר לעבוד איתך, נמשיך. נמחוק את זה, יאללה, בוא נמשיך. ככה זה עובד. אין שיעור? Das ist eine provokante Aufgabe, eine sehr provokante Aufgabe. Du musst ihm sagen, ich kann leider nicht, Papa. Ich hab ihm gesagt, ich bespreche ihn nur, ich hab gesagt, du bist es schaffen. Mach es bitte. Dann mach so, dass du es schaffst. Aber es ging nicht. Kibud Orim, ze mitzvah she'ena nigmeret. Ein mal lassot. Ich habe eine Frage. Darf ich dir was fragen? Du hast um 20 Uhr ein Treffen mit Messi, Ronaldo, ja, und Mbappe. Ich komme noch. Mbappe, כן? כנס, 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 אנחנו כבר מסיימים. Du hast ein Treffen mit diesen drei Stars. Um 20 Uhr erwartet auf die beiden drei, nur die zu dritt, Jüderle. Geschlossene Gesellschaft, Janif und die drei Fußballspieler. Halb acht, aber schon mitgeschehen. Halb acht, dein Vater ruft an. Janif, das ist, lech da so, das sagt er so, אתה באשת, אתה נותן טיל. נכון? אתה הופך להיות יניב בולט, עד לשם, דרר, עושה, חוזר, הלו, nice to meet you, נכון? כולך מים! אבל אתה באת. אתה מתנגב, שותה מים, אחרי 10 דקות, אין כבר, אתה לא מזיע, אתה כזה. עכשיו, תגיד, אני יכול לעשות את זה אחר כך? אחרי השיעור? אז דבר איתו לפעמים, אבא, אני, אתה, בבקשה, בזמן השיעור, אני רוצה, אני מבין אותך וזה, דבר איתו, הכל אפשר לדבר. הכל אפשר לדבר. הכל יש אבא טוב, אבא שלך מבין. מה שורש הכעס? כן, זה הגאווה. שורש הכעס זה הגאווה, כן, והכעס אפילו מביא על ידי, מביא את הבן אדם על ידי כפירה. מה זה כפירה? אין השם. אין בו לעולם. איך? אני מאמין שיש השם. יש לא עובד את הסגורקים. נננן. ואין דמיין שצוענג וירט, ויטנד וירט, ואיר צוקט אוס, איר פליט זיינה בהרשום, מה קרה? עכשיו שאתה מאמין להשם, אתה יודע שהשם עושה הכל, הכל דלקו, אז מה אתה כועס? סימן שהאמונה שלך עדיין קטנה. לכן, ומי שאין אפי יצט ליסן, איזן אלה, פסט אלה ניכט פהרתת. גירד אפודה, בפורמן זיך, אני צווי הטלפתי כן ללן. מושמד ויסן, וס אני אה יצא שטרן כאן, זו גשלים על זה בטרוק, איסט דיוות. הכעס יכול להרוס הכל, גם את הפרנסה, גם את המזל, גם את הברכה, גם את השפע, הכל, ואתה מגיע למצב שבו העולם לא מסתכל עליך. אתה לא, לא, לא בשביל. למה? בן אדם גאפתן, בן אדם שהוא גאפתן, מה אומר השם עליו? אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. השם יוצא מהמשחק, אני יוצא מהכיוון, אני יוצא מפה. וברגע שיוצא השם, אתה בבעיה, אתה כבר לא מוגן. ניקח את זה לתשומת ליבנו, ניקח את זה כפרויקט אישי, ונעבוד על מידת הכעס, שזה שורש של כל ההצלחות. עובדים על מידת הכעס, מצליחים בהכל. ברוך אדוני לעולם אמן.